עזוז. אל מרינקוביץ' שצריך לבעוט ובועט. הנה 1-0 של בני יהודה. אם תרצו, שער שני של מרינקוביץ'. הראשון היה שם, יופי של שער. שער מצוין של מרינקוביץ'. הכדור הזה עם המון טאץ' מגיע מרגלו של עזוז, הכין את זווית הבעיטה. ניר, זה לא... הנה התנועה הטובה שלו. סיום, תראה איזה יופי. עזוז. והכדור בפנים! איזה בעיטה! הרי יכול בהחלט לקרות כאן המהפך האדיר הזה. בני יהודה חזר במשחק. בעיטה מצוינת פה של מרינקוביץ' בנגיעה אחת. זה נראה קל, אבל זה מאוד מאוד קשה. בעיטה לפינה הקרובה. יש תחושה שחיימוב, אם היה מגיב קצת יותר מהר, הוא כן היה יכול לעצור את הכדור הזה. עכשיו רלי. איזה יופי של מסירה למרינקוביץ'. מרינקוביץ' צריך למצוא את הדרך לאמצע. ניבלדו מרחיק את הסכנה. מכבי חיפה עולה ל-1-0 בקריית שמונה. נשאר של אלון תורג'מן להניע את הכדור קדימה. אדרי מגיע מצד שמאל. אין כאן נבדל. וגם אין שער. ניבלדו עם הצלה יוצאת. אנדלובו מחליף מסירות עם קוסטה. מרינקוביץ' מחכה לכדור, מרינקוביץ' מקבל, מרינקוביץ' מפציע. אנדלובו כבש, אנדלובו בישל, מרינקוביץ' אכל, ובני יהודה עולה ליתרון של 2-0. תשמע, צודק של בני יהודה. יופי של כדור שדינו אנדלובו שולח למרינקוביץ', מרינקוביץ' מפציץ. מנשה, מרינקוביץ' וגלוון מחכים לכדור הזה. מרינקוביץ' מקבל, מרינקוביץ' בועט, ובני יהודה עושה 3-0 כאן בקופסה. שער שני העונה למרינקוביץ'. קשטן יכול למחוא כפיים, יש בבית כאלה שמוחאים כפיים לקשטן. הסיכון של נתניה היה גדול מאוד בחילוף פשוט הזנחה של ההגנה. עוד מתפרצת של בני יהודה. הסרבי של בני יהודה כובש את שערו השני אחרי מסירה מדויקת מצוינת של מנשה. בישול מצוין של שלב מנשה. כדור שהייתה אז בליגה הראשונה, הלל מנשה, נכון. הנה המתפרצת, תסתכל. מרינקוביץ' יש נבדל. המחצית השנייה. גלוון מקפיץ לתוך הרחבה, וזה נכנס! 1-1 מרינקוביץ'. איזה שער מפתיע, ומאות האוהדים של בני יהודה בטירוף עכשיו. אוהדים של הפועל תל אביב. הנה גלוון מקפיץ את הכדור, ומרינקוביץ' עולה גבוה ונוגח את הכדור הזה לרשת. קודם כל שער גדול של מרינקוביץ', איזה התרוממות, אבל יש אשמה גדולה מאוד גם לטרנס. לא מדויקים בדקות האחרונות, נראה לי שהוא קצת איזה יופי של כדור. שולח את הכדור הזה למרינקוביץ'. מרינקוביץ' רוחב לבלילי. איזה פספוס, והטעות נדמה. 12 מטר השער של עלימה. כדור גדול של עוזרלי. לא טוב מרינקוביץ', צריך לבוא.
זגורי מכניס יופי של כדור למרינקוביץ' שבועט חזק! סנטימטרים, זה מה שהיה חסר לביתה הזאת של מרינקוביץ'. אורי שטרית עליו, עזרני מצליח להסתובב טוב, מרינקוביץ' עובר את פייר אמבמבה כאילו הוא לא שם, גם מכניס יופי של כדור לאנדלובו, האם זה השני של בני יהודה? בקלות, אין דגל, הכל חוץ ממה שצריך לקרות. אנדלובו מקפיץ למרינקוביץ', מרינקוביץ' מקפיץ מעל עידן ויצמן, עכשיו הוא יכול לדור לשלישי, יש שם עבירה של עודד אלקיים שגם יראה כרטיס אדום. אין מה לעשות, הוא נשאר אחרון בדרך לשער, עודד אלקיים כבר יודע. אדרי נותן עוד כדור טוב, מרינקוביץ' הופך את הכדור מצוין. פרק לך את האוטו שם בחנייה. כן, אני באמת... טובה מאוד. עכשיו אני חונף באמת. כן. התקפה טובה מאוד של בני יהודה. צעירי משתלט על הכדור ומרחיק אותו. מרינקוביץ' לא בנבדל ויש לו הזדמנות עכשיו. קצת בורח הצידה, אין הצטרפות מהירה של השחקנים שלו. מרינקוביץ' עכשיו רואה אותם. והכדור מורחק על ידי מימון. מכבי חיפה לפני 4 שנים כשהיה בן 18 כאן בבלומפילד. כאשר מכבי חיפה ניצחה את קבוצתו לשעבר פרטיזן בגביע הוופא. מהלך יפה שלו. בקרוב, פרק 3, בסאגת אביב חדד, דרור קשטן. מרינקוביץ', אדרי לוקח. להביע אי שביעות רצון מהקבוצה, אבל לקחת מוט ולשלחה מוטים. אנדלובו מקבל כדור, אין נבדל, יכול להגיע לתוך הרחבה, גם לשלוח את הכדור הזה, וזה פנימה. פדרו גלוון קובע 1-0 לבני יהודה, וכובש את השער ה-300. הטעות היא של ריקן שמאבד את הכדור הזה, וכאן צריך להגיד מילה טובה לאנדלובו שמוצא ומבשל. מרינקוביץ' מתוך הרחבה, אנדלובו וגלוון, מצטרף גם רלי, מרינקוביץ' מגביע, הנגישה של אנדלובו! והוא נגח כלפי מעלה. מילה טובה למרינקוביץ'. קצת הייתי מסתכל על הדברים אחרת, אתה יודע? אני חושב שגם כשאתה בונה שחקני ספסל, רגע, הנה ההזדמנות של אנדלובו, שרנוב יוצא, אנדלובו בועט בגבוה. תורג'מן מחזיר יפה ליניב קטן, ויניב קטן מנסה ללכת אל המשה. והנה פריצה של אנדולבו, שקרוב עכשיו לעשות 2-0 למכבי חיפה, ועושה את זה. אנדולבו העונה. סגירה רע מאוד של עות'מאן, גם סארי פלח שנכנס לא מזמן, לפחות מדקה, לא נמצא שם בשביל לבצע את החיפוי. כדור ארוך אדיר של מרינקוביץ', יוצא את אנדולבו לבד באחד על אחד, רים את הראש, שם את הגוף נכון בינו לבין עלי עות'מאן. בואו נראה את ההתקפה הזו של אנדלובו. גלוון לבד, גלוון לבד. גלוון צריך לקבל את הכדור, וגלוון מקבל אותו, גלוון יכול לכבוש מכאן, ועמוס לוקח לו את ההזדמנות הזו. כדור פנטסטי של מרינקוביץ', תראה בין שני השחקנים, איזה יופי. עכשיו השתה. וגורש מרחיק, עד קוסטה. מרינקוביץ' מקבל, גלוון בתוך הרחבה, אנדלובו בתוך הרחבה. והכדור הזה לא ננגח על ידי אנדלובו ויוצא לחוץ. יהודה יש התעוררות בדקות האחרונות, מקודם הגיעו למצב של 100% גול. גם ההתקפה הזאת הייתה מצוינת, התקפה מתפרצת. בורח מהבאס, הכדור הולך למרינקוביץ'. אגייב חופשי, ומרינקוביץ' בועט לשער, אדל עודף! ובד... עכשיו זהו מרינקוביץ', בלילי ואגייב שם, שוב מרינקוביץ'! למה הוא לא מוסר? זה מהלך יפה של מרינקוביץ', אבל הסיום... בלילי שומר על קו הנבדל, הכדור למרינקוביץ', אין נבדל, שניים עכשיו חופשיים לגמרי, זה צריך להיות גול, זה צריך להיות גול, והצירה הגדולה של ברק לוי. המשחק הפחות טוב שלו, אבל
אנחנו יודעים שהוא מדובר בשחקן מצוין. הנה מרינקוביץ' מכניס את הכדור פנימה נהדר לגלוון, וגלוון מחפש את הדרך לבעוט ובועט את זה החוצה. הוא היה באמצע. אחד משחקני הרכש הגדולים שהגיעו לכאן, מחמאות לגיא לוזון שהביא אותו, שאיתר אותו והביא אותו. בינתיים כדור מצוין שהולך למרינקוביץ', יחד איתו לארסון, מרינקוביץ' בועט לחוץ. של מרינקוביץ'. אופי של יציאה למתפרצת, מרינקוביץ' רואה בזווית העין, אין אף אחד ברחבה, גם הוא. פשוט יפה לראות. מרינקוביץ' מימין, גלוון ובלילי ומנשה מחכים לכדור. מנשה מגיע אליו, לבלילי! מקצוענית בקבוצה רצינית. אבל המחמאות הגדולות שלנו הם לבני יהודה, ואולי גם למרינקוביץ'. בלילי. מרינקוביץ'. מרינקוביץ' עם הכדור, הנה הגבהה לתוך הרחבה, והנה השוויון של בני יהודה! עדיף ללכת לאמצע ולספק שם את עטר שנלחץ בין 3 שחקנים. עכשיו מרינקוביץ', בלילי עושה את הריצה לכיוון הצד השני, מרינקוביץ' מחפש אותו ובלילי מגיע, אבל יחד עם בלילי גלוון נותן לו כדור מצוין, אדרי לצד השני, והנה ההזדמנות ועוד אחד של בלילי ועדיפה נהדרת של השוער, אבל זה נכנס! בסופו של דבר גלוון יהיה שם. 2-0 לבני יהודה. ההגנה של מכבי פתח תקווה לא מצליחה להרחיק. לבקוביץ' לוקח את הכדור הראשון של איזה יופי של גלישה של צעירי, איזה שחקן נהדר. מרינקוביץ' הכדור הולך החוצה. מסמך כדור, אנחנו שוב עם הנחישות הנהדרת של צעירי. צעירי מצטרף לבלילי בלחץ המצוין הזה, זוכים בכדור. היום לא מרוכזים, וזאת הסיבה לאיבוד הנקודות. עכשיו גלוון מכניס את הכדור הזה למרינקוביץ', אגאיוב וגלוון ברחבה, גם לירוי צעירי נכנס. הנה, אגאיוב! ניצן עודף! וזה נכנס! צריכה לכבוש את השני. ויש להם בהחלט חלק מאוד משמעותי בעובדה שהפועל תל אביב סיימה כאלופה את העונה שעברה. מרינקוביץ' מכניס את הכדור הזה למנשה, פרנסמן בא אליו. זהו מרינקוביץ' עכשיו. עם כדור ארוך לצד השני, לעברו של שלו מנשה, גלוון פנוי, מנשה מול... הלחץ של שיש על גלוון והכדור של שיש, אבל הוא טועה, וזהו מנשה עם מרינקוביץ'. מרינקוביץ' מקבל את זה מול פרנסמן, עכשיו מנשה חופשי לגמרי!